אנחנו פותחים בבנקים שלנו שמפרסמים בימים האחרונים דוחות כספיים שמצביעים על תחילת היציאה ממשבר הקורונה, כשברקע בנק דיגיטלי ראשון שמתחיל השבוע ניסוי בניסיון לנער את השוק. על כל הדברים האלה נמצא איתנו הערב המפקח על הבנקים יאיר אבידן. ערב טוב יאיר. ערב טוב ליאל. אז למרות כל הדברים המעניינים האלה שתכף נגיע אליהם, קודם כל אני רוצה לשאול אותך דווקא על נתוני הנדלן שמתפרסמים אתמול. בין היתר עולה טענה שהמחירים מזנקים בגלל מהלכים שאתם עשיתם כדי להקל על לקיחת משכנתאות. אז אני חושב שמחירי הנדלן עולים לא כנגזרת של מחירי המשכנתאות. אנחנו מאוד מאוד נשמח שהמהלך שעשינו אכן יוביל להקלה על הלקוחות. כל המקום היה מקום צרכני. אני חושב שהוא יביא להקלה של כמה מאות שקלים ללקוח בחודש ולכמה אלפי שקלים בשנה ולעשרות אלפי שקלים לאורך חיי המשכנתא. זאת לא התמסורת שתביא להאצת מחירי הנדלן, בוודאי לא בנקודת הזמן הזאת. אז אתה אומר, אני לא זה שמחזיר את המשקיעים לשוק או שמעודד אנשים לקחת משכנתאות יותר בקלות. ויכול להיות האמת שאתה צודק, כי ראינו שישראלים שבאו והלכו לבנק לקחת משכנתא בהתבסס על הרפורמה שעליה הכרזתם. הם גילו שהבנקים לא מגלגלים את ההקלה שנתתם להם במתן המשכנתאות לציבור, שבעצם המהלך הזה שתכננתם שיהיה מהלך צרכני לא מוזיל את המשכנתאות בצורה משמעותית. אז בשלב הזה באמת לא הגענו לשיווי משקל שאותו רצינו. אנחנו נחושים להגיע. התחיל המהלך לא בהיקף ובשיעור שרצינו. גם צריך לזכור, אנחנו סך הכל חודשיים אחרי התהליך. משכנתא זה תהליך שלוקח די הרבה זמן. אנחנו מצפים גם מהציבור שיתחר או יבחן מחירי המשכנתאות בכמה בנקים. ולכן זה די מוקדם להגיד את זה. האינדיקציות הראשונות שאנחנו בכיוון הנכון, אבל יש עוד דרך ללכת. אנחנו בהחלט מצפים מהבנקים שיעשו את המהלך הזה, וגם לא בכדי. במהלך פברואר יצא מהלך של אמירה מבנק ישראל, כולל מהנגיד, אמירה לגבי הציפייה שלנו. אנחנו מצויים על הנתונים יום-יום, שעה-שעה, ונהיה נחושים כדי שלביא את הקלה המצופה לצרכנים. יכול להיות שטעיתם או שהייתם תמימים כשחשבתם שאתם תקלו על הבנקים והם יעבירו את זה לציבור, כשלא שמתם איזה שוט או כפיתם עליהם ממש לעשות את זה? אני לא חושב שיש כאן היבט של תמימות, יש כאן תהליך של שוק, והשוק הגיע לשיווי משקל הרצוי. צריך להבין, זה שינוי משמעותי אחרי הרבה מאוד שנים. יש ניסוי וטעייה, אנחנו גם קצת בתקופה של קורונה. אנחנו נגיע ליעד שלנו, אני משוכנע בכך. אמרתם השבוע בכנסת שבינתיים המהלך הזה לא מניב תוצאות ושאתם לא תססו לנקוט בצעדים נוספים נגד הבנקים. מה המהלכים האגרסיביים יותר? זה לא צעדים נגד הבנקים, זה צעדים בעד הצרכנים. יפה. זה הבדל מאוד מאוד משמעותי. כל התהליך הוא, אין כאן מלחמה בבנקים, יש כאן תהליך שרוצים להקל על הצרכן בכלל ובפרט בתקופת הקורונה. עכשיו זה על שולחן הסרטוטים שלנו, נושא של שקיפות, נושא שיאפשר ביתר קלות להבין מהו המוצר, ביתר קלות לקבל הצעות, לתחר בין הבנקים, להנגיש את המוצר באופן יותר טוב, דבר שמן הסתם יעלה את התחרות. אתה אומר זה שוק תחרותי והשוק יתקן וכן הלאה, אבל אנחנו יודעים שהבנקאות שלנו היא לא ממש שוק תחרותי, יש קבוצות גדולות וישראלים שלא ממהרים לעבור בין בנקים בכלל. השבוע נכנס לתמונה בנק דיגיטלי ראשון. אתה חושב שיש כאן באמת משהו שיכול לנער קצת את השוק? קודם כל, אני חושב שהשוק, שוק הבנקאות הוא שוק די תחרותי. אמנם יש 5 קבוצות בנקאיות גדולות ועוד בנק אחד נוסף שהוא פחות גדול. אני חושב שדווקא למוצר המשכנתאות שאנחנו כבר רק דיברנו עליו, הוא רק מראה שיש לנו שוק תחרותי, בגלל שיש שיעורים שונים של חשיפה של בנקים שונים למשכנתאות. ובכל זאת, למשל, הנתונים של רשות התחרות מראים שהישראלים לא באמת בודקים או משווים בין משכנתאות לפני שהם לוקחים אותם. הדוח של התחרות, טוב שאת מזכירה אותו, אחד, הוא בא ואומר בוודאות, יש תחרות במוצר המשכנתא. לגבי היקף הבדיקות הנוספות, אז יש גם נתונים נוספים שאיגוד הבנקים עשה סקר, שהם קצת נתונים אחרים, בעיקר כנראה כי את יוצא המשכנתאות שלמעשה מתחרים עבור הלקוחות ספרו בצורה אחרת. ולשלטך על הבנק הדיגיטלי, אנחנו רואים בבנק הדיגיטלי כאבן דרך מאוד מאוד חשובה בפעילות של הפיקוח על הבנקים לעודד את התחרות במערכת הבנקאית. עבדנו רבות עם הבנק הדיגיטלי, כרגע הוא בתקופת פיילוט, אנחנו מאוד מאוד שמחים. זה אירוע מאוד מאוד משמעותי, פעלנו בהקלות נרחבות לבנקים חדשים על מנת לעודד את התחרות. חלק מאוד מאוד משמעותי זה מה הערך שהוא יביא ללקוח. אנחנו נעשה ככל מה שתלוי בנו כדי להקל ולאפשר. לצד זה אני יכול להגיד לך, יש עוד יוזמות של עוד גורמים נוספים שמעוניינים לפתח שירותי בנקאות, ואנחנו נעשה ככל שניתן
לאפשר להם, כמובן בכפוף לתוכנית עסקית, ערך ללקוח, כדי שיעודדו את התחרות ויקלו על הצרכן ויאפשרו מגוון שירותים בנקאיים עכשוויים ליד המסורתיים. יאיר אבידן, המפקח על הבנקים, הלוואי שנראה כאן פתאום אחרי 40 שנה בנקים חדשים צצים כפטריות אחרי הגשם ואת הציבור צרכנים נהנה באמת מתחרות שכזאת. תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה לך, ליאל, ערב מצוין. נצא עכשיו להפסקה קצרה, אחריה ננסה להבין האם זה הזמן הכי טוב לרכוש דירה.